חמישה ציורים שציירתי לאחרונה. ציור ראשון. בלי כסף לא שווה פרוטה. אתה שומע מה שמעת? סימן שאלה. שאתה פורש. מה? סימן קריאה. אני במקומך הייתי רץ למשחק סולדת. מה יעזור לי לשחק משחקים יפים וטובים ככל שיהיו? כסף, סימן קריאה. ניו סטייל. אשלך על השם יהפך והוא יכלכלך. שמח לשתף ממני יוסי אלף.